כל המוסיקה, השעה 4, שלום רב לכם, הבמה שלכם, מעתה עד השעה 5, היום עם זמרת הסופרן סיוון רותם, שלום סיוון. שלום זוהר. זיוי דורי בהפקה, רונן פרש מפקד על הביצוע הטכני, כרגע לנו מוסיקה ואחר כך קצת דיבורים. Thank you.
הבמה שלכם, עם זמרת הסופרן סיוון רותם. שוב שלום סיוון. שלום, מה שמענו? שמענו את האופרה נורמה מדבלין, את האריה המפורסמת קסטה דיבה. מאיזו שנה זה, ההקלטה? ההקלטה הזאת היא מלפני אולי 9 שנים, משהו כזה, עם התזמורת הסימפונית אשדוד, בניצוחו של ואג פפיאן, אחד התפקידים היפים ומוסיקה שמימית שמביאה לנו שלווה ושלום וכל מה שאנחנו מחפשים ומאחלים לעצמנו ולכולם. ולפני שנשמע קטע נוסף שלך, אז נעשה בתווך ככה, בכל זאת מי שהביא אותך גם לאן שהביא, בין השאר גם היו מורות. נכון, בהחלט. אז מה? וזו הזדמנות באמת להודות להן ולהזכיר אותן, כי אני התחלתי בעצם לשיר יחסית בגיל מאוחר. אני עשיתי קודם תואר באנגלית וספרות באוניברסיטת חיפה, ואז החלטתי שאני רוצה ללמוד לשיר, ולקחתי כמה שיעורים אצל גילה ירון הנפלאה, אבל היא לא נמדה אז באקדמיה בתל אביב, אמרה לי, את יודעת מה, אם את מתקבלת, נסי להתקבל אצל לסטודיו של מירה זכאי. ואכן כך היה, התקבלתי ולמדתי מירה במשך 4 שנים. ומירה אישה מדהימה ומורה נפלאה, ואני חושבת שזאת הזדמנות נהדרת להודות לה על כל העשייה שלה איתי. ואני החלטתי בהזדמנות זאת להביא את התקליט המדהים, או יצירה מתוך התקליט שלה, שנקרא Unaccompanied, ללא ליווי, כן? שהיא שרה הקפלה ללא ליווי, ואת הקטע של עדן פרטוש, Meditation, ווקליזה ללא מילים. מירה זכאי. רוצה לספר עוד משהו על מירה, או שנעבור למורה הבאה? מירה בשבילי הייתה מקור להשראה, כי אני היססתי בכלל לבחור בקריירה הזו של זמרה, מכיוון שזה נראה כאילו לא מקצוע, מישהו שמסתובב בעולם עם מזוודה. זה מקצוע נהדר להסתובב בעולם. זה מקצוע נהדר, אבל זה נראה כאילו קצת, אתה יודע, עסקי רוח, תרתי משמע. אבל היא בעצם זו שככה נתנה לי דוגמה אישית, שלמרות שהיא הופיעה מיטב המנצחים, עם גאוג שולטי ומיטב ואבדו וג'וליני ומוטי ומי לא, עם התזמורות הכי הכי גדולות, שעדיין אפשר לנהל, לקיים משפחה ושיהיו ילדים, ואנחנו עד היום צוחקות ואומרות שהיא בעצם הכניסה אותי להיריון, כי אני בתקופת האקדמיה גם באמת ילדתי את בני הראשון, ואני מודה לה על כך, כן. ואז מגיעים למורה. ואנחנו מגיעים למורה הבאה שלי, שגם הייתה מקור להשראה, וזו אלן פול. אלן פול, בעצם מאוד רציתי ללמוד אצלה, כאשר הגיעה לכאן לסדנת האופרה של המטרופוליטן בהנהלתה של ג'ון דורנמן בתל אביב. היא נעלה את המחלקה לזמרה בג'וליארד, אבל הביאה איתה את כל הגוורדיה של התלמידות הצעירות שלה משם, ולא הייתה לי הזדמנות ללמוד כאן איתה, אבל כאשר גרנו בארצות הברית, פתאום הסתבר לי שהיא חיה חצי שעה ממני. ואז באתי אליה ונבחנתי, והיא קיבלה אותי, וזה היה מאוד מאוד מרגש. היא הייתה זמרת יוצאת מן הכלל, הייתה אחת הסולניות של הניו יורק סיטי אופרה, והיא באמת לימדה אותי המון על כל הנושא של טכניקה ושל הבאה, ואני מאוד מודה לה על כך. היא עד גיל 80 פלוס, עוד ניהלה סטודיו מדהים לזמרה עם זמרים שבאו תלמידים שלה מכל העולם לשיר לה, ביניהם דון אפשאו וורוניקה וילרואל, שעושות קריירות בינלאומיות על מיטב במות האופרה, והיא גם צעירה, ואולי נספר קצת על הנושא של הציור במועד מאוחר יותר. אני בחרתי מתוך התקליט שלה להשמיע את האריה המפורסמת מתוך פלייאצ'י הליצנים של לון קוואלו, סטרידון אולסו.
אלן פול. שתי מורות שמענו עד עכשיו. נכון. ואני מבין שבשעה הזאת אין כניסה לזמרים. אולי ניתן הזדמנות לאחד, אבל אנחנו רוצים להקדיש את זה לנשים הפעם. את צודק, בסדר. כן, בהחלט. סליחה. ועכשיו הייתי רוצה להמשיך עם היי ריסק, מה שנקרא, עם אדיטה גרוברובה מברטיסלאבה, שגם הייתה לי את הזכות לשיר בכנסייה שבה היא שרה, ממש עשתה את הדביוט שלה בברטיסלאבה בסלובקיה, והיא שרה כאן את האריה הנפלאה של מלכת הלילה, דר הול רחה, נקמת הגיהנום רותחת בליבי. אתה אומר זוהר. אכן מלכה. מלכה אמיתית, כן, בהחלט. אין מילים. וממנה הייתי רוצה לעבור לזמרת נפלאה, לא פחות, זו קירי טקנואה, הניוזילנדית, המאורית. היא למדה אצל ורה רוז'ה בלונדון, והייתה לי גם את הזכות ללמוד עם ורה רוז'ה, במאסטר קלאסס שנתנה בישראל, במשכנות שעננים בירושלים, mm-hmm. שהייתה מורה נפלאה. גם קירי טקנואה שרה המון מוצאות, ואחד התפקידים שהתפרסמה בהם זה הרוזנת בניסוי פיגארו, אבל הפעם הייתי שמחה להשמיע דווקא אותה שרה באנגלית, את Summer Time, מתוך פוגי אנד בס של ג'ורג' גרשווין. Thank you.
נפלאה, כן, נכון? כן, בהחלט. קירי טקנאווה. ועכשיו הייתי שמחה לחזור למשהו בספרדית. למרות שהיא לא תשאיר בספרדית, אבל היא מספרד, וזו ויקטוריה דה לוס אנג'לס הנפלאה, וגם אחד התפקידים הגדולים שלה הוא מימי בלבואם, ונשמע את האריה המפורסמת סי, מיקי אמן או מימי, ששרה לרודולפו כאשר הם נפגשים.
הכל יפה, נכון? יפה ומתוק. יפה ומתוק, נכון. כן. וזאת אופרה נפלאה לבוהם. זו בעצם האופרה שהייתה הופעת הבכורה שלי באופרה הישראלית, אבל לא בתפקיד של מימי, אלא בתפקיד של מוזטה, mm-hmm. שהיא ההפך הגמור ממימי. היא מאוד מלאת חיים, היא לא חולה, אבל היא מתגלה ברגעי השיא בסוף האופרה, דווקא על הצד האנושי והחם שלה והאוהב. ונשמח להשמיע את הארי המפורסמת. בביצועי, קוונדו מנבו, כאשר אני חוצה ברחוב, כולם מסתכלים עליי מכף רגל ועד ראש. אני אומרת את זה בשביל להקנית את מרצ'לו, שיושב שם בקפה ממיוס עם כל החברים הבוהמיאנים, והיא מופיעה שם עם הזקן שלה, שכל פעם יש איזה זקן אחר, שבעצם עוזר לה לחיות. אבל בסופו של דבר, היא מעיפה את הזקן, היא שולחת עוד לו לקנות לנעליים, ואז החיבוק הגדול עם מרצ'לו שלה. מי אמר את הבראבו? זוכרת מי אמר את הבראבו? לא. מישהו בקהל, באודיטוריום חיפה, עם תזמורת צימפונית חיפה, בניצוחו של דני אטינגר. חשבתי שאולי דני אמר. לא שזכור לי. כן. ועכשיו הייתי רוצה להמשיך לגדולה אולי מכולן, הוא זו שבעצם הטביעה את חותמה על האופרה במאה ה-20, וזו מריה קאלס הגדולה. ובחרתי להשמיע את האריה מתוך תוסקה, שבעצם זה אחד התפקידים שהכי מזוהים איתה. והסידרת, חייתי עבור אומנותי, חייתי עבור אהבה, לא הזקתי לאיש, הבאתי פרחים למדונה, מדוע אלוהים אתה גומל לי על כך?
טוב, מריה קלס. נכון, באמת אחת ויחידה. כן. קול מיוחד, נכון? מאוד. כן, באישיות מיוחדת לא פחות, והרבה הרבה דרמה, הרבה רגש. אתה יכול בעצם להזדהות עם הסיטואציה הדרמטית, אפילו בלי לראות אותה מציגה או משחקת רק דרך הקול שלה, נכון? זה מאוד מאוד מרגש. זה כמו שאתה יכול לראות לפעמים שחקן משחק בהצגה בשפה שאתה לא מבין. נכון. ואתה מבין. בהחלט, כן. בדיוק אותו דבר, כן. נכון. ועכשיו הייתי רוצה לחזור למוצרט, שהוא בשבילי, אני חושבת שלשיר טוב מוצרט זה לא פשוט בכלל, ואולי אפשר להגיד שזה מין סוג של, אתה יכול באמצעותו לבדוק מה המצב הווקלי של זמר, לשיר את זה טוב, זה באמת דורש הרבה מאוד וירטואוזיות, הרבה מאוד יכולות. בחרתי לשמיע את רנה פלמינג, האמריקאית, גם זמרת נהדרת, ששרה את האריה המפורסמת של דון אלווירה מתוך דון ג'ובאני, מטרדים. Sempre il mio tormento, il mio tormento.
טוב, זו הייתה רנה פלמינג הנפלאה בדון ג'ובאני, מיטרדי. ונמשיך עם עוד מוצרט, נישואי פיגארו, שזה אחת האופרות האהובות עליי, ושהיה לי את הזכות לשיר אותה באופרה של סיאטל, אבל את התפקיד של סוזנה. והפעם נשמע את בריגיט פסבנדר, שר את התפקיד של קרובינו, בוי כספטה. טוב, אז אחרי לחצים של השדרן, הצלחנו להכניס גבר אחד לשעה הזאת. כן, והוא גבר, גבר בגברים, זה תום קראוזה, שגם ישיר מתוך פיגארו את האריה המפורסמת נון פיואנדראי, ואני רק מוכרחה לספר שמי ששר איתי את התפקיד הזה של פיגארו באופרה של סיאטל, זה לא פחות ולא יותר מהישראלי שלנו, דני סדוב, ובשבילי זאת הייתה באמת הזדמנות נהדרת לשיר ביחד, ליהנות ביחד, היה יוצא מן הכלל. אבל הפעם נשמע את תום קראוזה. Non potrai far valore amoroso notte giorno ritorno girando delle belle provando il riposo narcisetto adoncino d'amor e delle belle provando il riposo narcisetto adoncino d'amor non è più a
avrai questi bei pennacchini. Quel cappello leggero e galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel barbiglio donnesco color, quel barbiglio donnesco color. Non ti avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non vedrai farfallone amoroso, notte giorno d'intorno girando, delle belle tornando al riposo, narcisetto ad un giro d'amore. Delle belle tornando al riposo, narcisetto ad un giro d'amore. Corrieri, oh, arbacco, grande sacco, stretto sacco, schioppa in spalla, fava al fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onore, poco contante, poco conettante. Ed invece nel fandango una marcia per il fango, per montagne e per valloni, con le nevi e i soglioni, al concerto di tromboni, di bombarde, di cannoni, e le palle in tutti i toni all'orecchio fan fischiar. Non ti avrai quei pennacchini, non ti avrai quel cappello, quella chioma, non ti avrai quell'aria brillante. Non andrai farfallone amoroso, notte giorno ritorno girando, delle belle tornando il riposo, narcisetto ad un giro d'amore. Delle belle tornando il riposo, narcisetto ad un giro d'amor, che rovino alla vittoria, alla gloria militar, che rovino alla vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria militar. הבמה שלכם, עם זמרת הסופרן סיוון רותם. לאן ממשיכים? עכשיו נעשה תפנית חדה זו, מהאופרות לדרום אמריקה. ותשאל אותי, למה דרום אמריקה? נו, באמת, למה? למה, למה? מכיוון שאני נולדתי בבונוס איירס, ואני פורטניה. כזו נקראת זו שנולדת או נולד בבונוס איירס, הוא נקרא פורטניה. כמו הצברים אצלנו. הצבר, נכון, כן. ואני מאוד מאוד אוהבת לשיר בספרדית. וכל הזדמנות שיש לי, אני מציעה או טנגוס, או שירים, או כל דבר אחר. והפעם אני רוצה להציג את מי שלא צריך להציג אותו, האמת, הוא קרלוס גרדל, שהוא גדול זמרי הטנגוס ארגנטינים. ובאחד הטנגוים הכי מפורסמים שלו, פורונה קבסה, שאני חושבת שרוב הציבור בישראל מכיר, מכיוון ש זה טנגו שהושמע בסרט הנפלא עם אל פצ'ינו, ניחוח אישה. Por una cabeza de un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar, y que al regresar parece decir, no olvides hermano, vos sabes, no hay que jugar. Por una cabeza me tejón de un día, de aquella coqueta y risueña mujer, que al jurar sonriendo el amor que está mintiendo, quema en una hoguera
todo mi querer. Por una cabeza, todas las locuras. Tu boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, si ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? Cuánto desengaño por una cabeza. Yo juré mil veces, no vuelvo a insistir. Pero si un mirar me hiere al pasar, tu boca de fuego otra vez quiero besar. Basta de carreras, se acabó la timba, un final reñido yo no vuelvo a ver. Pero si algún bingo llega a ser fija el domingo, yo me juego entero, ¿qué le voy a hacer? Por una cabeza, toda la locura. Tu boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, piedra me olvida. ¿Qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? ונעבור מקרלוס גרדל הגדול למי שלא פחות גדול ממנו, וזה דניאל ברנבוים, שגם הוא פורטניו. ונשמח להשמיע את אינבירנו פורטניו, שזה חורף פורטניו, של אסטור פיאסולה.
דניאל ברנבוים, כמעט וחותמים את השעה הזאת, ובפעם הבאה שניפגש, זאת תהיה שעה בניחוח ספרדי, ובה ידובר גם על הציור שלך. בשמחה, בכיף, בכיף. כי לא מספיק שאת שרה כל הזמן, גם יש לך זמן לצייר. אנחנו נתהם, נעלה את הסוגיה, איך את עוד משלבת בין שני הדברים. יפה. כן, ועל זה אני אומר הללויה. נכון, הללויה. הללויה. בהחלט. תודה לך, היה כיף להיות איתך. תודה רבה. לשוחח איתך. זמרת הסופרן סיוון רותם. זווית אורי בהפקה, ניזוהר סדן, להתראות.